שלום לכולן, ברוכות הבאות וברוכים הבאים לגפת בדף היומי. היום אנחנו מצלמות קטע לגפת, שיהיה בעצם לגפת של מחר, לדף של מחר, בשביל של פסח, דף מם, עמוד ב. והנושא שבחרנו להתמקד בו הפעם הוא איסור בישול בשבת וכלי שני. כי כאן בסוגיה הזאת יש מקור מאוד מאוד חשוב לגבי דיני כלי שני. ואומנם בחג מותר לבשל, אז אנחנו פה מתכוננים לקראת השבת הקרובה, להגיע לטעמו של כלי שני, ונלמד את התוספות, כלי שני אינו מבשל. אז בואו נתקדם. אז אנחנו רואים כאן, בתוך הדף, שרבי יצחק בר אבדימי מספר לנו סיפור, שהוא מתאר מעשה שהיה, מעשה שהיה לו עם רבי. וכך כתוב, אמר רבי יצחק בר אבדימי, פעם אחת נכנסתי אחרי הרבי לבית המרחץ, ביקשתי להניח לו פח של שמן באמבטי, ואמר לי, טול בכלי שני. אז בעצם הסיפור הוא שנמצאים בשבת, בשבת נכנסתי לבית המרחץ, אנחנו לא נעסוק כרגע בדין הזה בדיוק, מה בדיוק היה בית המרחץ שם, מדוע זה היה מותר, או מה בדיוק עשו. אבל בכל אופן, רבי יצחק בר אבדימי נכנס אחרי הרבי לשרתו, והוא רוצה לתת לו פח של שמן, לצקת לו שמן בתוך האמבטיה החמה. אז אומר לו רבי, טול בכלי שני ותן. אומר רבי יצחק בר אבדימי, למדנו שלושה דברים מהסיפור הזה, שמע מינה תלה. למדנו, אחד, שמע מינה, שמן יש בו משום בישול. גם בשמן צריך לחשוש לבישול, הוא לא דבר שאינו מתבשל, אלא יש בו משום בישול. ושמע מינה, כלי שני אינו מבשל. והעובדה היא שלמרות שיש בישול בשמן, רבי יתיר, אם אני אשים כלי שני, כלומר, כלי שני אינו מבשל. ושמע מינה, אפשרו, זהו בישולו. שבשמן, עצם ההפשרה שלו היא הבישול שלו. אז אלה שלושה הדברים שלמדנו מהסיפור של רבי בבית המרחץ. אז הדבר השני כאן, שמע מינה כלי שני אינו מבשל, מכניס אותנו לתוך עולם שלם של מושגים, של כלי ראשון וכלי שני. ובואו נעזר ברש"י כדי לראות מה בדיוק המשמעות של כלי שני. אז אומר רש"י, כלי שני. ובהתחלה הוא אומר משפט שבנוי משני חלקים, שהחלק הראשון שבו יש טעם, והחלק השני שבו יש אמירה. אז בואו נקרא ביחד, בכלי שני, מרשי, למה מותר? שיתתננו מעט, בכלי שני אינו מבשל. כלומר, ברשי עולה, שמה מיוחד בכלי שני שבגללו כן אפשר לשים בתוכו שני, שהמים בכלי שני מתתננים מעט, ולכן כלי שני אינו מבשל. ממשיך רש"י ומפרש, אחרי שתעשה את זה, תן את הפח לתוך אותו כלי שני. דהך אמבטי שהחמים נמשכים לה מן המעיין, חשיב לה ככלי ראשון. כן, המים החמים, המעיין החם שיוצא מתוך האדמה, נמשך ישר לתוך האמבטיה. ואפילו שהוא כבר לא מחובר לאש, הוא עדיין עכשיו כלי ראשון, כי כלי ראשון זה לא רק מה שנמצא על האש, אלא גם מה שהיה על האש והורדנו אותו מהאש. כלי זה מבשל, אבל... כלי שני, כמו שראינו, אינו מבשל. אז מה זה כלי שני? כלי שני זה כלי שלקחו כלי שהיה על האש, ושפכו לתוכו את התחולה, והכלי השני הזה, הוא מעולם לא היה מחובר בעצמו לאש, הוא לא היה על האש והורידו אותו, הוא מעולם לא בא במגע ישיר עם האש, אלא רק במגע עקיף עם האש. זה כלי שני. אז יצא לנו מרש"י כמה דברים, שכלי שני מצטננים בו קצת התחולה שלו, ושכלי שני מעולם לא היה במגע על האש, והכלל שכלי שני אינו מבשל. התוספות מקשה קושייה, שהיא קושייה מאוד אינטואיטיבית על כלי שני. ושואל התוספות, למה כלי שני לא מבשל? הרי לפעמים כלי שני עדיין חם כמו כלי ראשון. וכך שואל התוספות, שמע מינה כלי שני אינו מבשל? שואל התוספות, תימה, מה ישנה כלי שני מכלי ראשון? דאי יד סולדת. אם גדר בישול הוא שהיד סולדת, כלומר, אם אני מכניסה את היד לתוך המים, והמים כל חמים שאני צריכה להקפיץ היד החוצה, וזה גדר של בישול. אפילו כלי שני נמי. הרי מים רותחים, שאני אשפוך אותם לתוך כוס, עדיין אני לא אוכל להכניס בפנים את האצבע, המים יהיו חמים מדי. אז שואל התוספות, אם הגדר של בישול הוא יד סולדת, הרי יד סולדת גם בכלי שני, אז למה כלי שני לא מבשל? ממשיך התוספות ושואל, ואם אין יד סולדת, ואם אני לא אכפת לי אם המים הם חמים או לא חמים, גם אם הם חמים מאוד, זה לא משנה אם הם מבשלים. אז גם כלי ראשון אינו מבשל.
תוספות פה שואל שאלה שהרבה פעמים אני, שלמדתי הלכות שבת, או לימדתי הלכות שבת, אז זו שאלה מאוד מאוד חשובה. כשלומדים בישול, אז לכאורה אנחנו מבינים שבישול זה שמשהו מאוד מאוד חם. כשמכניסים דבר לתוכו, אז הוא מחמם אותו, עד לרמה שהוא מבשל אותו. אז זאת אומרת שמה שצריך להפריע לנו זה החום, הטמפרטורה של המים. ומה בדיוק הטמפרטורה של המים, אז אמרו מיד סולדת, וזה דיון אחר בגמרא, כמה בדיוק החום הזה, אבל לכאורה זה פונקציה של חום. למה שכלי ראשון או כלי שני ישפיע על השאלה אם משהו מבשל או לא? לכאורה הפונקציה היחידה היא פונקציה של חום, וזה מה ששואל כאן התוספות. אז השאלה כאן של התוספות היא לא שאלה מסוגיה אחרת, כי כאן התוספות לא עושים את השס ככדור, אלא הוא פשוט שואל שאלה פשוטה, שאלה פשוטה, לוגית פשוטה, הוא מנסה להבין מה פשר הדין כלי שני אינו מבשל, שלכאורה הוא סותר את העיקרון של יד סולד. ממשיך התוספות ביום. ויש לומר. כן, יש לומר פה זה הסברה, שימו לב כאן, בניגוד לתוספות עם אחרים שלמדנו שהיה הוכחות מסוגיות, הכל כאן זה השאלה היא סברה והתשובה היא סברה. ויש לומר, לפי שכלי ראשון מתוך שעמד על האור, דפנותיו חמים, הוא מחזיק חומו זמן מרובה, ולכך נתנו בו שיעור, וכל זמן שהיה צולדת בו אסור. אבל כלי שני, אף על גב דייד צולדת בו, מותר, שאין דפנותיו חמים והולך ומתקרב. אז תשובת התוספות א', הוא עובד בטכניקה של מצא את ההבדלים. כן, הוא אומר, בוא נסתכל על כלי ראשון, בוא נסתכל על כלי שני, מה בכל זאת ההבדל ביניהם? אפילו אם טמפרטורת המים היא אותה טמפרטורה, מה ההבדל? אומר תוספות, כלי ראשון, החום נאגר בתוך החומר של הכלי עצמו, נכון? כי הכלי עצמו היה על גבי האש. לא רק שהמים התחממו, אלא לפני שהמים התחממו, הברזל או החרס, הכלי עצמו התחמם. ולכן, אפילו שמורידים אותו מעל גבי האש, החום ממשיך להיפלט מדפנות הכלי. לעומת זאת, כלי שני, כמו שאמרנו, מעולם לא היה מגע ישיר על האש, אז אתה שם בתוכו משהו חם, אבל החום הזה החדש אולי מחמם אותו, אבל הוא מעצמו, הכלי, לא מוסיף לתת חום מעצמו. זה ההבדל. התוספות טוען שההבדל הזה הוא הסיבה שבגללה הכלי שני לא מבשל. אז התוספות הצביע לנו על הבדל, אבל איך נבין, איך נמשיג את העיקרון שהתוספות אמר לנו כאן? כי התוספות אמר תשובה, זה ההבדל, אבל לא ברור עד הסוף מה הגדרים של בישול העולים מתוך התוספות. ובהסבר התוספות אני שמעתי שתי הסברים, הסבר אחד יותר פשוט והסבר שני קצת יותר מורכב, שלמדתי מהרב גיגי, הרב ברוך גיגי ראש ישיבת הר ציון. אז אנחנו נתחיל בהסבר הראשון ונמשיך להסבר השני, ובסוף נציין נפקא מינה. אז הסבר ראשון בדברי התוספות. שמה שכתוב כאן בתוספות שבישול זה לא רק פונקציה של חום, אלא זה פונקציה של חום לאורך זמן. כדי שמשהו יתבשל לא מספיק שהוא ייגע קצת במשהו חם, אלא צריך שהוא יהיה במשהו חם לאורך הרבה זמן. ולכן כלי ראשון יוצר את הסיטואציה הזאת, כי הוא ממשיך לשמר את החום הגבוה. לכן בו יש בישול. כלי שני, אולי בהתחלה יש יד צולדת, אבל זה מיד ילך ויתקרר. ולכן לא נצליח להגיע לבישול, שכאמור זה לא רק ציר אחד של חום, אלא זה חום על גבי זמן, ואת זה יש בכלי ראשון ולא בכלי שני. זה הסבר אחד לדברי התוספות. הסבר שני לדברי התוספות, שהנקודה היא לא כמה זמן הכלי נמצא חם. בעצם איננו פה שאלה מציאותית, אלא יש לנו פה גדר הלכתי. מה הגדר ההלכתי? חום הוא לא מספיק כדי לבשל. צריך להיות בקשר עם מקור חום שהוא אש. והכלי הראשון היה בקשר ישיר עם אש, ולכן הוא מבשל. הכלי השני לא היה בקשר ישיר עם אש, ולכן הוא לא מהווה מקור חום. לכן אין בו גדר בישול. לא אכפת לי מה הטמפרטורה. אפילו הטמפרטורה תהיה גבוהה לאורך זמן. כל עוד הכלי הוא לא בקשר ישיר עם האש, או לא היה היסטורית בקשר ישיר עם האש, אין בו גדר בישול. מה ההבדל בין שתי התשובות? מה הנפקא מינה בין שתי ההסברים לתוספות? תרמוס. אם יש לי כלי שני שהוא תרמוס, אני שופכת לתוכו, כן? מים ממשהו שהיה על גבי האש. התרמוס משמר את החום של המים, ולכן לפי ההסבר הראשון של התוספות, הוא יהיה כלי שני שמבשל, כי בניגוד לכלי שני רגיל שנותן למים להתקרר, כאן הכלי שומר על חום המים. אבל אם אני עובדת לפי הכלל השני, כן, לפי ההבנה השנייה, שיש לנו פה עיקרון הלכתי, שרק מה שהיה בקשר ישיר עם מקור אש, הוא מהווה כלי שמבשל, אפילו תרמוס, שהוא כלי שני ששומר על החום, לא יהיה בו דין של בישול. כמו שאתם רואות, אנחנו נעבור לסיכום. השאלה של התוספות הייתה, תימה, מה ישנה כלי ראשון מכלי שני שאין יד צולדת, אפילו כלי שני נמי, והיא אין יד צולדת, אפילו כלי ראשון נמי אינו מבשל, אמרנו שזו שאלה
מאוד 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 קריטית ויסודית בדיני כלי ראשון וכלי שני, מה ההבדל מכלי ראשון לבין כלי שני, ועונה התוספות, ויש לומר שלפי שבכלי ראשון, מתוך שעמד על האור דפנותיו חמים, הוא מחזיק חומו זמן מרובה, אז חום הדפנות. אבל איך נבין את הנושא הזה של חום הדפנות? הסבר אחד שהדפנות שומרות על חום, ולכן יש לנו פה בבישול פונקציה של חום לאורך זמן, וההסבר השני זה שהדפנות מעולם לא היו מחוברות לאש, ולכן לא אכפת לי אם זה לאורך זמן או לא לאורך זמן, הכלי הזה לעולם לא יבשל. הנפקמינה בין שני ההסברים האלו בתוספות היא תרמוס. לפי ההסבר הראשון, תרמוס עדיין שומר על החום, ולכן הוא יהיה כלי שני שמבשל. ולפי ההסבר השני, תרמוס הוא אפילו ששומר על החום לא יהיה כלי שני שמבשל, כיוון שהוא מעולם לא היה מחובר לאש. תודה רבה שהצטרפתם לנו להיקפת בדף היומי, זאת הרבנית אל שמעוני, ובעזרת השם אנחנו ניפגש בשבוע הבא בתוספות נוסף. שיהיה לכולנו חג שמח וקריאת ים סוף בעזרת השם, וחזרה טובה להמשך העולם החדש אחרי החגים. להתראות.